שירים, תהילים. חצי מהתנ"ך נכתב פה על הגבעה הזאת. עכשיו, המקום הזה היה כפר ערבי, אני מדבר איתכם קצת לפני שנולדתם. כשאתם נולדתם נכנסו לגור פה כבר, לפני 18 שנה נכנסו לגור. לפני 25 שנה, 26 שנה, זה היה כפר ערבי, משמר הגבול, פחד להיכנס פה. בשביל להיכנס פה היו צריכים 3 רכבים. רכב אחד לא מגיע לפה, של משמר הגבול. והתחיל תהליך של איתור אדמות. איתרו את האדמות בין אדם בשם דוד בארי. הוא התחיל לבדוק במפות למי זה שייך. מסתבר שחלק גדול של האדמות פה הם אדמות של הקק"ל, בעלי משפטים. ועוד חלק של האדמות, אדמות של המנהל, מנהל מקרקעי ישראל. התחיל לאט לאט בעבודת נמלים, בהם היה משפט, הם הפסידו, יצאו, בית הראשון, בית מיוחס. אחר כך עוד אחד, ואי אפשר היה לשמור על הבתים, אי אפשר היה להיכנס אליהם, כי זה בתוך הכפר עוין. מה שעשינו, עם 2 חבר'ה, פעמיים 3 בשבוע היינו מגיעים, עושים סיור בין הבתים, בודקים שלא פלשו עליהם, שהם ריקים, שהדלת נעולה, ושלא החליפו מנעול. הם לא ראו אותנו, היינו מחופשים. שאלו את הרב שלכם, אספר לכם עליי איך אני יודע להתחפש. היינו מחופשים. התחפושת האהובה עליי הייתה של תייר אוסטרלי שיכור. זה מה שאהבתי. היה לי כזה ז'קט כזה, משבצות מוזר כזה. והיה לי בקבוק בירה אוסטרלי, סגור. 3 שנים לא פתחתי אותו. והייתי הולך ככה, אם היינו רואים מישהו היינו מתחילים לדבר באנגלית. ככה היינו מסתובבים פה. לא ראו אותנו, לא שמעו אותנו, אבל כל 2-3 בשבוע היינו מסתכלים מה קורה. פעם אחת שמו חמור על הבית. לקחנו את החמור, הבאנו אותו למקום יותר מתאים. פעם אחת החליפו את המנעול. עלינו לה, הבאנו כלי פריצה, פרצנו, החלפנו את המנעול, סגר, הלכנו. הם קלטו שמישהו מאבטח, הם לא קלטו מי. באיזשהו שלב הבאנו לפה איזה אחד מניגריה, עובד זר, ועבר אתכם לפני 23 שנים. לא יודעים מאיפה מצאנו אותו, אמרנו, אתה מחפש דירה לגור, פה, שלום. הבאנו לו מזרון, נכנס לבית. כל פעם שמישהו התקרב, הוא היה יוצא ונובח. הם לא ידעו מה זה. פעם אחת מישהו בא, הוציא סכין דקה. הם לא קלטו, הם ידעו שיש פה מישהו, יש פה משהו. עוד בית. וכל הזמן הפעילו עלינו לחץ. תיכנסו. ודוד עלי אמר, לא נכנסים. אנחנו לא יכולים בית בודד באמצע הכפר. לא יכולים לחיות שם. אנחנו רוצים לחיות פה. לא רוצים לעשות פה הפגנה. מי שהפעיל עלינו הכי הרבה לחץ להיכנס, זה היה אריק שרון, זיכרונו. והאיש הזה הפעיל עלינו לחץ, תיכנסו. אנחנו אומרים לו, אי אפשר לחיות, אנחנו צריכים מספר מסוים של בתים, ושיהיה איזשהו רצף, שאפשר יהיה ללכת מפה לפה, אחרת אנחנו סתם הולכים לריב. הוא רצה להביך את שמיר, ראש הממשלה. אנחנו לא רוצים להביך את שמיר, אנחנו לא רוצים להרגיז ערבים, אנחנו לא רוצים להרגיז שמאלנים. אנחנו רוצים לגור בירושלים, בעיר דוד. אז אנחנו צריכים את התנאים המינימליים. שהגענו ל10 יחידות דיור, היה מבצע כניסה, מבצע מורכב ביותר, נכנסו, והייתה התנגשות עם המשטרה. המשטרה לא אהבה את זה, אבל היה לנו חוזה, לא יכולו להוציא אותנו. היו משפטים, היו בג"צים, זכינו כמעט בכולם. ושר המשטרה המנוח, חיים בר-לב, שהיה סגן רמטכ"ל במלחמת 6 הימים, הוא אמר, אי אפשר לגור פה, יצטרכו צנחנים כדי לאבטח את המקום. לא גדוד ולא צנחנים.
גרים פה כבר 18 שנה. מספר מאבטחים. לא גדוד, לא פלוגה, לא מחלקה. שתי חוליות. בסדר? בקיצור, כל ההפחדות האלה נפלו. מה שקרה מאז. היום יש פה 65 משפחות. מפוזרות, אנחנו כבר, לא אכפת לנו שיש משפחה שמה, כי יש גרעין, הגרעין חזק, יכול לשלוח זרועות לצדדים. הבת שלי התחתנה, נכנסה לגור פה בחדר, שאמרו, זה לא מתאים למשפחה. אמרתי לה, יאללה, קדימה, רוץ מהר, דוד, אני רוצה לגור פה. אני מתחתנת, אני רוצה לגור פה. הוא יגיד לך, זה לא מתאים למשפחה, אז תגיד לה, מה אכפת לך, זה לא מפריע לאף אחד, אני אכנס לו. מקסימום אני אצא, תכניס רמה. הם נכנסו לגור בבית בודד, משפחה בודדת, מרחק רב מכל בית אחר, לא קרה כלום. אחר כך הגיעה משפחה שנייה. זאת אומרת, היום אנחנו מרגישים יותר ביטחון, ללכת גם לקצוות. 65 משפחות זה מספר גדול יחסית. יש פה בית כנסת, יש פה כולל של הרב משטרנברג, יש פה גני ילדים, ומרכז מבקרים עם 700,000 מבקרים בשנה. אתם לא נחשבים, לא שילמתם כרטיס. 700,000 מבקרים בשנה זה קצת יותר ממצדה, קצת פחות מהכותל. אתם קולטים על מה אני מדבר? זה נכנס לאתר תיירות מהראשונים בארץ. כל חייל בצה"ל מגיע לפה. לפחות פעמיים. אני מאמין שאתם שיושבים פה, לפחות פעמיים כל אחד מכם יהיה כחייל. פעם ראשונה כחייל, פעם שנייה כמ"כ. או בקורס מ"כים או בקורס מת"קים. ואם אתם תהיו כאן מפקדים, אז תהיו פעם שלישית עם החיילים שלכם. הבן שלי שעמד פה מקודם, היה פה 4 פעמים כחייל. אז כל פעם הוא בא למדריך, תשמע, אכפת לך שנעבור דרך בית מיוחס? אז הוא אומר לו, למה? אכפת לך, בוא נעבור. הוא אומר, לא, אסור לי, זה לא במסלול. הוא אומר, עזוב, אמא שלי. הוא אומר, טוב, בסדר. מגיעים, היא יוצאת, מחבקת אותו, נשקת אותו, בוא תיכנסו חבר'ה, שתייה, עוגיות, זה פה, שם. עכשיו, טירונות, דיסטנס, מפקדים. זה אמא שלו, מה הם יעשו? אסור. יאללה, עוגיות, שתייה חמה, שתייה קרה, זה צוחקים, זה יושבים במרפסת, מתגלגלים באיזשהו שלב, הם קלטו שהרס להם את הטירונות. אשתי מתחילה לספר להם סיפורים, וזה, הם אומרים לנו, תספרו לנו, איך הוא היה כשהוא היה קטן? אז זה שהוא גדול, קראו לו למברג'ק. מישהו יודע אנגלית. מה זה למברג'ק? חוטב עצים. עכשיו, תספרו לנו איך שהוא היה קטן. אז אני מתחילה לספר להם איך הוא היה קטן. בקיצור, אחר כך אותו דבר בקורס מ"כים, אותו דבר בקורס קצינים. אחר כך שהוא מביא את החיילים שלו. 4, זאת אומרת, צה"ל נמצא פה. עיר דוד מארגנת השתלמויות סמינריונים. אני משתתף. אין לי כבר כוח. אז אני אמרתי להם, רק תנו לי רק את הקצפת של הדובר. למעלה. אז אני משתתף. כל פעם שיש סמינריון, זה מפקדת אוגדה. מה זה מפקדת אוגדה? כל המג"דים, כל המח"טים, מפקד האוגדה. כולם סגן אלוף ומעלה. 35 איש. כל אחד בא עם אשתו. אנחנו לוקחים אותם למלון בהר הזיתים, מלון 7 הקשתות, שבת, מתחיל ביום שישי בבוקר, עד מוצאי שבת. כמו סמינריון שלכם. תנ"ך, שיחות, תפילות, שירה, ריקודים, טיש, קוראים אותם. מיום שישי בבוקר עד מוצאי שבת, הם באים עם, כל אחד עם בת זוגו. עכשיו אתם מבינים, לא כולם דתיים. בסדר, שליש. אוקיי, שליש מהמח"טים בצה"ל דתיים, שתדעו את זה. אבל לא כולם דתיים. נכון שהם הבולטים. אבל מסתדרים יופי של שבת, נהנים ממנה, הם הולכים ברגל לכותל, אנחנו מכריחים אותם לבוא עם מדים. במילואימניקים רובם, מכריחים אותם לבוא עם מדים, אין לו. איזה מגן מילואים יש מדים? מדי א', מנפיקים להם מדי א' לשבת, עם כל התגים של היחידה. הם באים לכותל, אומרים להם, כותל מפוצץ, אפשר לזוז. אומרים להם, אנחנו נכנסים למרכז הרחבה ורוקדים. לא, פקודה. בקיצור נכנסים, ברגע שהם נכנסים
מעגל עם ישראל חי. חצי מהכותל מצטרף, נוצר מעגל, 35 הקצינים האלה, פתאום נוצר מעגל של 100 איש, 150 איש, 200 איש, מה קרה? פתאום רואים 35 קצינים עם הדרגות, כל החרדים, האמריקאים, התיירים, החבר'ה, כולם, בקיצור, נעשה מעגל ענק, שרים כמה שירים, אחר כך מתפללים ערבית, אחר כך חוזרים חזרה את הדרך, 40 דקות עלייה ככה. כל המדי א' ספוגים זהה, כל אחד תוחף את אשתו בעלייה, הם מאושרים, אחר כך אומר, עכשיו אני יודע למה אני חותם קבע, עכשיו אני יודע למה אני עוד עושה מילואים, עכשיו את הבנת? כל אחד אומר לאשתו, הבנת, כל השבת ככה, הבנת. אז מה שאני רוצה להגיד זה שאנחנו לא באנו פה לריב, אנחנו באנו פה לבנות, באנו פה לחיות, וכנראה שמשהו במה שאנחנו עושים כל כך חזק, שאנחנו מצליחים להדביק אלינו, להיכנס למרכז הקונצנזוס. אולי אתם זוכרים, היה פעם ראש ממשלה, קראו לו ברק, אהוד ברק. שהוא נכנס, הבטחת הבחירות שלו היה לא למטורפים של סילואן. אנחנו לא רוצים אותם, לכן תצביעו לברק. שנה וחצי אחר כך שהוא נפל, בפרפורים שלפני שהוא נפל, הוא אמר, יש דברים שעם ראוי לו לצאת עליהם למלחמה. מה? האגן הקדוש. מה זה האגן הקדוש? עיר דוד. שזה המטורפים של סילואן. זאת אומרת, אני רוצה להגיד שגם אנשים מאוד רחוקים מתחברים חזק לעניין הזה. כל קורס קצינים של השב"כ, של המוסד, כל קורס של צוערים של משרד החוץ חייב לעבור. קורס פום של המשטרה חייב לעבור. קיצור, אני רוצה להגיד שנכנסנו למרכז הקונצנזוס מבחינת התפיסה הציבורית. אתר האינטרנט קיבל פרסים ראשונים בכל מיני מקומות. עכשיו, זה לא, אני לא בא להגיד לכם כמה אנחנו מוצלחים, אני בא להגיד שיש פה משהו באידיאל, ברעיון, שהוא ראוי לתשומת לב. אנחנו לא באנו לריב, אנחנו באנו לחיות. וכשאתה משוכנע בזה, אתה עושה את זה מכל הלב, יש סייעתא דשמיא. ואני חושב שהרבה פעמים העמדות שלנו בציבור לא מקובלות. נכנסים לעימותים ולמאבקים, עלבויות, עלבונות. ואתם ככה, ואתם ככה, ואתם ככה. אני חושב שיש משהו בזה, שהשמאלנים והחילונים, אוקיי, יש משהו. אבל אנחנו, אם אנחנו באמת כנים, אם אנחנו פשוטים, אם אנחנו לא בעלי גאווה, אנחנו באמת מחוברים לנקודות אמיתיות, ולא רוצים להריב, לא רוצים להתווכח, להפך, רוצים לפתוח את הלב, רוצים להסביר, רוצים לשכנע. אז זה עובד. מגיעים לפה עשרות רבות, אולי מאות בתי ספר בשנה, שעושים פה תוכנית בר מצווה, בת מצווה, חילונים. דתיים לא עושים את זה, דתיים הולכים לבית כנסת, קוראים בתורה. חילונים באים לפה, עושים סיור יום שלם. בסוף היום יש להם משימות, הם מתכוננים לזה חודש בבית ספר. בסוף היום עושים להם פה אירוע, הפקה, מוזיקה, כיבוד, ההורים נעמדים, כל אבא ואמא מוסרים לילד משהו מהמורשת של הסבא והסבתא, מה הם רוצים להעביר לדור הבא. כל ילד אומר להורים שלו מה הוא קיבל מהם. קטעים מרגשים, אנשים בוכים, מתחבקים. זה קורה פה בקיץ פעמיים 3 ביום. בקיץ, באביב, בסתיו. זה סיומים של כיתה ח', של כיתה ו', כל מיני דברים כאלה. אנחנו מצליחים להיכנס ללב הקונצנזוס, שרוצים להגיד איך מחנכים ילדים. מורשת, עיר דוד. ציונות, עיר דוד. תנ"ך, עיר דוד. זה נקודה חשובה שרציתי להעביר. החיים פה לא פשוטים, קשים. הנגישות מאוד קשה. קשה להגיע עם רכב, קשה לעשות קניות, קשה מוצרי חשמל, תנור מתקלקל, מקרר, לא באים לתקן, גז, לא באים להחליף גז,
כל בעיה טכנית פשוטה, שאתם בעיר, לא מבינים בכלל בבעיה, תתקשר. פתאום זה שנים היינו פה תחת הפסקות חשמל של החברה המזרח ירושלמית, עד שהתחברנו לחברה הישראלית של החשמל. מים, כל דבר הכי פשוט טכני, איפה שאתם גרים, פה הופך להיות מבצע. יש תקופות של מתח ביטחוני, למשל חודשיים האחרונים היה המון אבנים, בקבוקי תבערה, באזורים מסוימים, לא בכל עיר דוד, באזורים מסוימים. אז יש, נותנים תמיכה, הולכים לראות מה קורה בסוכות. היו פה אירועי ירי, עלינו ירו פעם אחת לתוך הבית, את חדר ילדים, משפחה אחת ירו להם, לתוך האוטו. ופה כמה אירועי ירי. בגדול, אם אני מסתכל 18 שנה, הכל זה שקט. אתם צריכים להבין שיש פה ערבים ויהודים בלי גדר, בלי הפרדה. זה אותו כפר. ברחוב שאני גר, שתי משפחות יהודיות, 2 ערביות, 3 יהודים, 2 ערבים, 3 ערבים, 2 יהודים. הילדים הולכים, חוזרים, מסתובבים, צוחקים. בבוקר הולכים לבית כנסת, בשבת, חוזרים לבית כנסת. כאילו, זה היה יכול להיות חס וחלילה מקום של טרור, מקום איום ונורא. בסך הכל מקום רגוע ושקט. המסר שלנו לשכנים שלנו, מצד אחד אנחנו באנו לחיות פה. אנחנו אנשים שקטים, אנחנו אנשים נחמדים, אנחנו מחייכים, מה נשמע, מה שלומך, מברוק. אחד חזר ממכה, אומרים לו יופי, מברוק, אחד מחתן בן, מחתן בת. אנחנו הולכים, חולצה לבנה, אומרים לנו חג שמח, חג שמח. יש ככה, יש אנשים יותר נחמדים, משפחות נחמדים. המסר שלנו הוא מסר של, אנחנו אנשים טובים, באנו לחיות. מצד שני, אל תתעסקו איתה. והצד שני הזה זה לפעמים זה איזה קשיחות כזאת, איזה... תמיד יש מישהו שהתור שלו להיות משוגע ולהראות לכל המעט, לא כדאי לנו מתעסק איתנו. התור שלי הוא מדלגים, כאילו מגיעים אליי, ובעשית, אומרים, תשמע, שם באזור יש בעיות. טוב, אחרי תפילה, בליל שבת, בוא נלך. אתה בא, כן, אתה בא עם כמה חבר'ה, טוב, חבר'ה, בוא נתכנן, מה, מי, מה, טוב, אדם משוגע, הוא אמר פגיעה, והוא סתם חמור מוח. אז, לא יודע למה, לא תמיד הרבה פעמים נופל על הגזעני המשוגע, בסדר, אני יוצא מזה, בסוף זה נרגע, סולחה, לוחצים ידיים, בסדר, מעכשיו, סגרנו, יופי, שכנים. אז זה דורש המון עצבים, מישהו באמת חמור מוח, לא יכול לגור. מי שמחפש לריב לא יכול לגור פה. מי שיש לו פתיל קצר לא יכול לגור פה. צריך פה המון שליטה עצמית, המון שכל, המון הבנה של יחסי אנוש, איך אתה מתעסק, איך אתה מדבר, איך אתה יוצא ממצב של חיכוך. זהו, זה הסיפור שלי. אם יש לכם שאלות או משהו, אני אנסה לענות. דומה, קשה להשיג דירות, קשה, אבל עובדה, התחלנו מ-10, אנחנו היום 60, כנראה שבכל זאת מצליחים. כן. אז נגיד שאתם עושים את הסיורים, זה לא מסוכן? לא, משרד החינוך לא דורש פה כמעט שום ליווי מיוחד. כמנהל בית ספר אני אומר, נחלב סיור, משהו, כאילו, מפתח מקדח, משהו כזה, חפיף. לא הולך למקום מסוכן מבחינת משרד החינוך. שעשימו מדי פעם צעדות כאלה, מחאה נגד הערבים, אתם בעד, נגד, זה נגד. מפריע לכם, עוזר לכם? אחד הדברים היחידים שאנחנו נגד, אנחנו נגד הנגד. אתה מבין? תבוא לגור, תשתוק, מה אתה עושה בלגן? בוא תגור פה. אבל בן אדם כזה לא יכול לבוא לגור פה. אין לו את האנרגיה לגור פה. אתה מבין? אני פעם הייתי באוטובוס בטיול עם חבר'ה, צחוקים, זה שמיניסטים. הוא יצעוק, מוות לערבים, מוות לערבים. ויאללה, תפסיק לנו מספיק, תפסיקו עם זה. לא הפסיקו, תקשיבו, כל מי שצועק מוות לערבים, לא יזכה בחיים להרוג ערבים. למה? כי הוא לא יהיה קרבי, כי הוא יהיה במפקדה. כי אנשים שככה מתבטאים, ככה צועקים, ככה מדברים,
אין להם אנרגיות להיות חייל קרבי. לעשות טירונות, חודש, חודשיים, 3, חצי שנה, לא משנה, בחי"ר או בטנקים או באיזה, הם לא ישתתפו במלחמה. הם יהיו אלה שצועקים מוות לערבים, אבל בן אדם רציני לא עושה דברים כאלה, לא צועק, לא צורח, לא מקלל, לא מאיים, לא עושה הפגנות ריקות. בן אדם רציני, הוא עושה מה שצריך, הוא עושה את זה. אבל הוא עושה דברים כאלה שמשפיעים, שמקרינים. אתה מבין? אנחנו נגד את זה, סתם עושה בלגן. כלב נובח ומושך. כלב נובח, לא נושך. כן. האידיאולוגיה שלך בעצם מתמודדת עם הערבים, פחות או יותר. פחות או יותר. תשובה ברורה. ברור. אני רוצה לחיות פה. בסדר, אני חי פה עם חיים, בסדר, אני בעיה. כן. אני לא רוצה שיהיה ראש ממשלה ערבי. מה זה קשור לזה שאני גר פה? אני שואל אותך, איפה אתה גר? איפה אתה גר? איפה אתה גר? לא אכפת לך שיהיה ראש ממשלה ערבי? אכפת לך? גם לי אכפת. לא, אבל אתה אמרת שלא צריך להביא אותו. אני גר פה, אני חי פה, אני חי. הם חיים פה, אני חי פה. אני קונה, הם מוכרים, אני חי. היינו 10, עכשיו אנחנו 60. תבוא בעוד 10 שנים, נהיה 200. משפחות, בסדר. ולא באתי לריב, באתי לחיות. משפחות צעירות יש להם יותר כוח עמידה בהתחלה. רק תעיפים. כספי. שכר דירה, זה לא הבעיה. אפשר עם שכר דירה, זה לא הבעיה. כן. קונים. ערבים מוכרים. עניין של היצע וביקוש. יש ביקוש, יש היצע, יש עסקה. אני לא יכול להסביר את זה כי זה חשאי. כל השיטות, איך עושים את זה, איך מכסים על העסקה, איך מסתירים אנשי קש, חברות בחול. אני יודע מה, על שני יש איזה 4 חברות בפנמה. לא הייתי אף פעם בפנמה. אבל חברות פנמזיות רשומות על שמי. בסדר? השם שלי מצלצל צרפתי. דאואל. זה נשמע כמו מדמואזל. זה אחד צרפתי, יש לו חברה בפנמה, והוא קונה. אני לא מבין, אבל יש משהו. אז זה מסופח מאוד, זה לא דבר פשוט, אבל עושים את זה. טוב, מה עוד? מה מעניין אנשים צעירים שגרים בפתח תקווה? מה? איפה קונים? במכולת. יש מכולת של ערבים, אם אתה רוצה גבינה. לא, אתה יכול לקנות חסה. פלפל חריף אני קונה. איך קוראים לזה? הל אני קונה. אני שואל אותך, אני יכול לקנות דברים שקשור. מה אתה שואל? לא, אין בו כלום. יש דברים לפעמים, אני יודע, סיגריות, הבן שלי בא מהצבא, הוא קונה סיגריות. יופי, דו-קיום. לא. בסדר, קונים, נו, בסופר, בדרך חזרה. קונים בשוק, קונים בסופר, פה אפשר לקנות. אפשר לקנות שטויות, לא דברים, נרות, אני יודע מה. בית יונתן נמצא בצד השני של הוואדי, בצד השני של נחל קדרון, ושם יש 8 משפחות, והן באמת מאוד מבודדות. אני רמזתי שאני נכנס למקום, אתה צריך להיות מקום שיש לך נגישות, שאתה יכול להחזיק קו, אתה יכול להחזיק רצף, באמת מאוד קשה שם. אנחנו בקשר איתם, לפעמים משלימים להם עניין. בוש. המשפחות קשורות, התיבות דואר שלהם פה, ההסעות שלהם יוצאות מפה, יש חוגים לנשים, יש שיעור, מדי פעם משותף, אבל באמת זו קבוצה קצת שונה, מרחק פיזי, ועם בעיות, מתמודדים עם בעיות קצת שונות בשבילם. מה? יש שם מאבק על החוקיות של המבנה. אז העמותת עטרת כהנים טענה, מה אתם הולכים להרוס את המבנה, אתם נורמליים? יש מסביב לזה 1,000 מבנים לא חוקיים. הביאו פירוט עם מפות, עם סימונים. אז זה
זה נקרא הגנה מן הצדק. באו לבית המשפט העליון ואמרו, אתם לא יכולים להרוס בית אחד שמסביב יש 100, זה כמו שיש 100 גנבים, תופסים אחד, אותו מענישים. זה נקרא הגנה מן הצדק. בית המשפט העליון דחה את הטיעון הזה, אבל הטיעון הזה הובא בפני הוועדה לביקורת המדינה. הוועדה לביקורת המדינה באה לעיריית ירושלים ואמרה, איך זה יכול להיות? למה אתם לא עושים את 1,000 בתים האלה? אז עיריית ירושלים אמרה, אז זה היועץ המשפטי. אז היועץ המשפטי לעיריית ירושלים התפטר לפני חודש. בגלל זה, כי הוא היה מגמתי, הופעל עליו לחץ כבד מאוד מוועדת חוק חוקה ומשפט, וועדה לביקורת המדינה. מבקר המדינה חקר אותו. פתאום מסתבר שעיריית ירושלים יש לה מדיניות שהיא לא ממומשת. אבל מי החליט? אז למה? אז מה סדרי העדיפויות? תוכיחו. והעירייה לא רצה להוציא את החומר, אז היה בג"ץ נגד העירייה, אז העירייה הוציאה את החומר. בקיצור, מאבק מאוד ארוך וקשה, זאת לא נגמר. הם טוענים שבסופו של דבר הם הצליחו להשאיר את הבית שלהם, כי המדינה לא יכול לגרום כזה עוול, להרוס בית שמסביב יש 1,000 בתים לא חוקיים, באותו מצב. אז אומרים, מה סדרי העדיפויות שלכם? תפרטו. למה אתם מתחילים מהבית הזה? זה כרונולוגי? זה חומרת העבירה? תפרטו עד רבה. תגידו שזה הכי חמור? לא נכון. 300 בתים יותר חמורים. כרונולוגי? לא נכון. 400 בתים נבנו לפניו. קיבל צו? לא נכון. 500 בתים קיבלו צו. כל טיעון שהם אומרים, מיד מפריחים אותו. זה מסבך, זה בעיה. זה אנשים שלמדו גמרא, קשה להתמודד איתם. כן. ניקול. כן. דוד עלה. ראיתם את זה בוויינט או בוואלה? מה השאלה? מה השאלה? הקיפו את דוד בארי, הוא נסע, עשו מערב, אבנים, היו שם 6 צלמים שצילמו מכל הזוויות, זה היה מתוכנן היטב. ואז ילד אחד רץ עם האבן, עכשיו אתה רואה ילד רץ עליך, מה אתה עושה באופן נורמלי? אתה עוצר, הוא לא עצר. כן, עכשיו רואים הילד רץ לתוך האוטו. הילד חשב שאם הוא ירוץ לכיוון האוטו, מה יקרה? יעצור. הוא לא עצר. מה אתה רץ לתוך האוטו? רואים את זה בתמונות. עכשיו בהתחלה הם שידרו את ג'זירה, שידרו את הקטע שהוא מעיף אותו. אבל לא שידרו את הקטע, אחר כך שידרו, פתאום מסתבר שרואים אותו ממש רץ לתוך האוטו, כי הוא היה בטוח שאם הוא ירוץ, אבל הוא לא רצה לעצור בגלל שהיו עליו אבנים מכל הכיוון. קיצור, עלילה, הוא השתחרר, הכל בסדר. כמה ימים קודם, היה שם מערב אבנים, המבטח ירה, והרג. באותו יום, זה היה בסוכות, ערב סוכות, הוא השתחרר הביתה. המשטרה אמרה שהוא נהג כשורה, הוא היה בסכנת חיים, הוא ירה, לא עשו לו כלום. עכשיו, הוא רצח, מתנפלים על אנשים ורוצחים אותם. הבן אדם סתם הלך שם, היה עליו 2 סכינים. הוא הלך לעבודה. מי הולך לעבודה עם 2 סכינים? כאילו, יש פה הרבה דיסאינפורמציה. כן.